אפשר להתחיל, שי. ערב טוב לכולם, ערב טוב לחברי מועדון ריאלייז, לאורחים של המועדון, ערב טוב גם לחברי קהילה לעצמאות כלכלית שלי, שהזמנתי אותם לבוא ולהשתתף. אני רוצה קודם כל להגיד תודה רבה לעומר. עומר, תודה רבה לך על זה שהסכמת להיות בשידור המיוחד הזה לאנשים שלי. תודה רבה לך. אני רואה את זה כמובן מאליו. אני יודע שצריכים לדעת שעומר עושה המון בשביל המועדון, בשביל הקהילה, הוא נותן המון חומר, המון תוכן. רק השבוע הסתיים קורס של 4 מפגשים שהוא עשה בתחום המשכנתה. הוא עושה סרטונים, הוא כתב ספר לאחרונה שגם אותו הוא נתן למשתתפים. בקיצור, עומר איש אשכולות, יש לו המון ידע ותוכן בתחום של המשכנתאות, שהוא שמח ונותן באהבה, משתף באהבה, ועל זה מגיע לו כל הכבוד. עומר, אני חושב שהשידור הערב, גולת הכותרת, הוא בצד של שני אירועים כלכליים מאוד משמעותיים שקרו לנו השבוע האחרון. האירוע הראשון זה אירוע של הגזירות הכלכליות, שנקרא הגזירות הכלכליות שעבר בישיבת הממשלה, שיש לו השפעה משמעותית על שוק הנדל"ן, יש שם כל מיני החלטות והצעות שהתקבלו שישפיעו על שוק הנדל"ן. והדבר השני זה הורדת הריבית המפתיעה, היא באמת מפתיעה שהיא קרתה באמצע החודש של הנגיד פישר, הוא הוריד את הריבית ב0.25%, משהו שהוא מאוד לא שגרתי, מאוד דרמטי, והשפיע בהחלט על לוקחי המשכנתאות באשר הם, גם אלו שכרגע יש להם משכנתאות, בייחוד משכנתאות שהן שקליות, והם הרוויחו כסף, וגם אלו שהם עומדים לקחת משכנתה, גם הם יכולים כמובן להיות מושפעים מזה, וצריך וחשוב לדעת את זה, ואני חושב שבגלל זה יצא לנו תזמון מצוין של השידור הזה. אז לא נכביר במילים, אני תכף אעבור ונתחיל, ונראה רק, אני רוצה, מה שחשוב להדגיש גם לגבי הנושא של שתי הדוגמאות שנתתי לכם, של שני אנשים שתיארתי במייל, רותי שקיבלה כנס, ואבי שקיבל פרס, אז אני חושב שבעצם זה מתמצת את מי שהולך ובודק ועושה את הצעד, בסופו של דבר יכול גם את הכנס להפוך לפרס. אני חושב שזה גולת הכותרת של היום, מעבר לבשורות הכלכליות האחרונות או הגזירות האחרונות. אז עומר, אתה מוכן להראות לנו איך אפשר להפוך את הכנס לפרס? אני אשמח להראות את זה. א', תודה רבה שי על ההקדמה. תודה רבה לכם, נעביר לך את הכדור, וערב טוב ותהנו מהוובינר. אז כמו ששי אמר, אנחנו בדיוק בתקופה של אין מה לעשות, ואנחנו הולכים לקבל גזירות כלכליות משר האוצר ומממשלת ישראל, ואני, גישתי לחיים אומרת שבכל סיטואציה יש דברים שאנחנו יכולים להשפיע, ויש דברים שאנחנו, אין מה לעשות, לא הכל בשליטתנו, אז יש לנו את האפשרות הראשונה, זה להגיד שהגזרות הכלכליות הן לא טובות, והן אכן מבחינה כלכלית בעיניי לא נכונות, אבל זה הסיטואציה, ואנחנו צריכים לדעת להתמודד עם אותה סיטואציה. הפן שלי להתמודד עם אותה סיטואציה זה כל נושא המשכנתאות. לפי הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, ל-81% מבעלי הדירות במדינת ישראל יש משכנתה, ולפי המערכת הבנקאית, בקרוב ל-33% מההכנסה שלנו, 33% מההוצאה שלנו הולכת עבור משכנתה, ולכן אנחנו יכולים, למרות הגזירות הכלכליות, גם להפוך את המשכנתה שלנו ממשכנתה שהייתה טובה לבנק, למשכנתה שתהיה טובה לנו מצד אחד, ומצד שני גם יש לנו אפשרות גם להקטין את ההחזר החודשי של המשכנתה בצורה משמעותית, וגם לקצר את תקופת המשכנתה. שלחתי לכם למייל דפי עבודה, אני מקווה שהורדתם אותם, כי חלק מהשקפים שאני הולך לדבר מופיעים בדפי עבודה, והרבה יותר פשוט וקל להבין את הוובינר לעומק, ואת כל התכנים שאני הולך להעביר, כי לעבוד עם דפי עבודה יעזור לכם בצורה משמעותית. אז אני רוצה להתחיל, ואני מציע להישאר עד סוף הוובינר, כי אתם עומדים להיות מופתעים מאוד לטובה. מה אנחנו הולכים לראות בוובינר הקרוב? אנחנו הולכים לדעת האם תמהיל המשכנתה שלכם הוא רווחי או לא. זה מדובר כמובן על אנשים שיש להם משכנתאות, וגם לאנשים שהם לפני לקיחת משכנתה. לאותם אנשים שהם לפני לקיחת משכנתה, אני אומר, כדאי לכם להימנע מטעויות שעושים כמעט כל מדינת ישראל, לא מעט אנחנו נראה את המספר המדויק, ומי שיש לו משכנתה כדאי שיזכר את המשכנתה שהוא לקח, כדי לדעת האם המשכנתה שהוא לקח היא רווחית או לא. אנחנו הולכים לראות האם ריבית המשכנתה היא הדבר החשוב ביותר בהלוואת המשכנתה.
רוב האנשים שלוקחים משכנתה הולכים לבנק ומתמקחים על ריביות, ונראה עוד כמה דקות האם זה הדבר החשוב ביותר בלקיחת ההלוואה. ולכל אותם אנשים שיש משכנתאות, אני אציג כמה דברים שהבנקים למשכנתאות יגידו לכם, בשביל שלא תשנו את המשכנתה. והדבר העיקרי שבדרך כלל הבנקים אומרים לכל אותם אנשים שלקחו הלוואה, שיש להם קנס גבוה ולכן לא כדאי להם לשנות את ההלוואה, גם נבחן האם הדבר הזה הוא נכון או לא. זמן לגבי שאלות. אני אתן זמן לשאלות במהלך הוובינר וגם בסוף הוובינר. אני אשמח לענות על כל השאלות שלכם, וכל מי שלא הספיק לענות על השאלה יכול לשלוח את השאלה בצ'אט, מופיע בצד ימין למטה. מה שיספיק אענה בוובינר הקרוב, ומה שלא אחזור אליו או אני או אחד מהצוות שלי ויענה על כל השאלות שלכם בשמחה. לפני שאתחיל לספר על עצמי, קוראים לי עומר דורון, אני בעלים של חברת פשוט משכנתה, חברה שהקמתי בשנת 2008. יש לי תואר ראשון במנהל עסקים ומימון, והיום אני בשלהי התואר השני מנהל עסקים ומימון. הגעתי לכל עולם ההשקעות ועולם המשכנתאות בהתחלה כמשקיע נדל"ן. קניתי דירות, קניתי ומכרתי, עד שזיהיתי צורך שבכל עסקה שאני מוכר את הדירה, יש לי לשלם קנס, פעם של 7,000 שקל, פעם של 8,000 שקל. הדבר הזה היה מוזר לי לחלוטין, איך שאני לוקח משכנתה וחושב שאני משקיע נדל"ן ויודע מה לעשות. כל פעם יש לשלם קנס, והבנתי שהמימון הוא מרכיב מאוד חשוב בעסקת הנדל"ן, בין אם אני משקיע ובין אם אני קונה נדל"ן למגורים. מרכיב הקנס ועוד מרכיבים נוספים שאני אדבר עליהם במהלך ההרצאה הקרובה מאוד משפיעים על המשכנתה שלי ועל ההתנהלות הכלכלית שלי לאורך כל חיי ההלוואה. פיתחתי שיטה שגורמת לחוב לקטון מהתשלומים הראשונים עם אותו החזר חודשי שאתם משלמים היום. הוצאתי על זה ספרים, ואני מופיע על השיטה הזאת לעתים תכופות בטלוויזיה, ברדיו, בעיתונות הכתובה. כמו ששי אמר בתחילת ההרצאה ובהקדמה, יש לי הרבה תכנים חינמים באינטרנט, שזה סרטונים ביוטיוב וספרים אלקטרונים שהוצאתי, ואתם מוזמנים להוריד אותם באתר של פשוט משכנתה, שבימים אלו עובר שדרוג מאוד רציני. כמו כן הוצאתי עם רותם נמיר פרדס ערכה שנקראת ההשקעה המנצחת, זה איך לקנות נכסים ללא הון עצמי. אני יודע שמי שיקשיב איתי וילך עם כל מה שאני אומר בהרצאה הזאת, יצליח בוודאות לקצר את תקופת המשכנתה שלו ויחסוך מאות אלפי שקלים בתשלום המשכנתה. כל אחד שידמיין מה הוא היה עושה עם הכסף אם הוא היה מסיים את המשכנתה 5 שנים לפני הזמן. ייעוץ משכנתה שהיה אצלנו היום, יש לקוח שקיצר את תקופת המשכנתה ב3 שנים ונשאר עם אותו החזר חודשי, ואף חסך 200,000 שקלים. כל אחד שידמיין מה הוא עושה עם הכסף אם הוא יסיים את תקופת המשכנתה הרבה לפני הזמן שהוא אמור לסיים אותה היום. אני יכול להגיד לכם שבזכות זה שאני מקצר את תקופת המשכנתה שלי, ובזכות זה שאני מייצר תמהיל משכנתה רווחי, אני גם קונה נכסים ללא הון עצמי, אני לא מרחיב על זה בהרצאה הזאת, ואני פעם בשנה, מעבר לחופשה השנתית שלי, פעם בשנה בתחילת השנה, נוסע לאילת לשבוע, רק בזכות זה שקיצרתי את תקופת המשכנתה ואני חוסך הרבה מאוד כסף. בהמשך הוובינר אני אפילו אציג דוגמה למשכנתה אישית שלי, איך אני בפעולה אחת פשוטה חסכתי יותר מ-19,000 שקלים. אז בואו נצלול לדברים הבוערים ביותר, ותעברו לעמוד השני בדפי העבודה. איך אדע האם התמהיל שלי הוא לא רווחי? אני חוזר במקום לבדוק האם תמהיל המשכנתה שלי הוא רווחי או לא. בעמוד השני למעלה, שאלה מספר 1, איך אדע האם תמהיל המשכנתה שלי הוא לא רווחי? אז קריטריון ראשון זה אם יש לכם הלוואות צמודות, בין אם זה צמוד למדד ובין אם זה צמודות לשער חליפין לתקופות ארוכות. אז תרשמו לכם שאלה ראשונה בעמוד השני למעלה. סיבה ראשונה, קריטריון ראשון לזה שתמהיל משכנתה הוא לא רווחי, זה אם יש לכם הלוואות שהן צמודות, בין אם זה צמוד למדד ובין אם זה צמוד לשער חליפין לתקופות מאוד ארוכות. כשאני מדבר על תקופות ארוכות, זה אם לקחתם הלוואות צמודות מדד ל-30 שנה, אז אתם 18 שנה תשלמו כסף לחינם, עוד מעט אנחנו גם נציג דוגמאות של זה. אם לקחתם הלוואות שהן צמודות מדד ל-25 שנה, אתם 12 שנה תשלמו כסף לחינם. כשאני מדבר לשלם כסף לחינם, זה אומר אם לקחתם
500,000 שקל ל-30 שנה. אתם תבואו לבנק אחרי 10 שנים, יהיה לכם להחזיר ברוב המקרים 500,000 שקל ואף יותר מ500,000 שקל. זאת אומרת, במשך 10 שנים שילמתם לבנק כל חודש כסף, החוב שלכם לבנק הלך וגדל, ההחזר החודשי שלכם לבנק רק הלך וגדל, ומי שנהנה מזה זה כמובן הבנק. תזכרו דבר מאוד חשוב בתחום המשכנתאות, אם יש צד אחד שמרוויח, שבכמעט כל המקרים זה הבנק, יש צד שני שמפסיד, שברוב המקרים זה אנחנו. אז אם יש לכם הלוואות צמודות לתקופות ארוכות, זה סיבה שיש לכם משכנתה שהיא לא רווחית. בואו נבחן את הדוגמה הזאת. זוג שלקח 96,000 שקלים בהלוואת זכאות ל-28 שנה שהיא צמודת מדד, במשך 4.5 שנים שילמו כל חודש לבנק כסף, והחוב שלהם גדל מ-96,000 שקלים ל-99,000 שקלים. אני חוזר, לקחו 96,000 שקלים ל-28 שנה בהלוואה שהיא צמודה למדד, הלוואת זכאות, שהרבה פעמים הבנק יגיד לכם שהלוואת זכאות היא הלוואה מעולה. אז למרות שהלוואת זכאות כביכול היא הלוואה מעולה, בפועל זו הלוואה שהיא ממש לא טובה, כי היא נלקחה בהלוואה שהיא צמודה למדד לתקופה ארוכה של 28 שנה. לקחו 96,000 שקלים, במשך 4.5 שנים כל חודש משלמים לבנק כסף, והחוב שלהם גדל מ-96,000 שקלים ל-99,000 שקלים. קריטריון שני שמעיד שתמהיל המשכנתה שלכם הוא לא רווחי, במצב שוק של היום, אני חוזר, במצב שוק של היום זה נכון למאי 2013, יש לכם הלוואות שהן הלוואות שהן משתנות, לדוגמה הלוואה שהיא צמודה ומשתנה כל שנה, הלוואה שהיא צמודה ומשתנה כל שנתיים, או הלוואה שהיא צמודה ומשתנה כל 5 שנים. קריטריון שני, תרשמו, כשיש לכם הלוואות שהן משתנות כל שנה, כל שנתיים, כל 5, וכמובן שהן צמודות מדד לתקופות ארוכות, כמו הקריטריון הראשון, זה מעיד שתמהיל המשכנתה שלכם הוא לא טוב וכדאי לכם לשנות אותו. האם ל-98% מנוטלי המשכנתאות יש משכנתה רווחית? וכמו שכתבתי באמצע העמוד השני של דפי העבודה, ואני כמובן לא מתכוון שהיא רווחית לבנק, אז כמובן שהתשובה היא לא. 98% מנוטלי המשכנתאות בבנק ישראל משלמים כל חודש כסף, ומשלמים הרבה מאוד כסף לחינם. לפני כחודשיים, בנק מזרחי טפחות פרסם את הדוחות הכספיים שלו לשנת 2012. הרווח של הבנק בשלושת הרבעונים הראשונים של שנת 2012, בניכוי משכורות וכל העלויות של הבנק, עמד על 303 מיליון שקלים. אני מדבר רווח. זאת אומרת, להערכתי, בכל שנת 2012, בנק מזרחי טפחות רק מהמשכנתאות הציג רווח של 0.5 מיליארד שקל. מאיפה אתם חושבים שנובע הרווח הזה? הרווח הזה נובע מזה שאנחנו, כציבור שלוקח משכנתה, בסופו של דבר משלם הרבה מאוד כסף לחינם. אנחנו משלמים כל חודש לבנק כסף, והחוב לבנק אך ורק הולך וגדל, ואז מי שמרוויח מזה, בסופו של דבר זה הבנק. בואו ניקח את הדוגמה. לקחו 500,000 שקל ל-30 שנה שהם 360 חודשים, בריבית של 4%, וההלוואה היא צמודה למדד, והמדד עולה ב-0.3% בחודש. שימו לב מה קרה להחזר החודשי, בגלל שכל הזמן החוב לבנק רק הולך וגדל, ההחזר החודשי גדל מ-2,394 שקלים ל-7,000 שקל. כל זה קורה בגלל שההלוואה היא צמודה למדד לתקופה ארוכה. ואחרי 30 שנה שכל חודש משלמים לבנק כסף, הבנק בתום תקופה על ההלוואה של 500,000 שקל יקבל 1,548,000 שקלים. כשלקחתם את ההלוואה ל-30 שנה, ברוב המקרים אנשים תמיד מסתכלים על ההחזר החודשי, ולא בודקים מה יקרה להלוואה שלהם במהלך השנים, וכמה כסף הבנק יקבל בתום תקופה. אז כמו שאנחנו רואים פה, על הלוואה של 500,000 שקל ל-30 שנה, הבנק יקבל פי 3 מהסכום שלקחתם. על 500,000 שקל הבנק יקבל 1,548,000 שקלים, וההחזר החודשי במהלך השנים יגדל מ-2,400 שקלים ל-7,000 שקלים, וכל זה בגלל שההלוואה נלקחה כהלוואה שהיא צמודה למדד לתקופה של 30 שנה.
אני עובר בעמוד השני של דפי העבודה לחלק התחתון, דוגמאות לתמילים שקיבלנו. אנחנו רואים הלוואה. תמיל זה דוגמה לתמיל הלוואה, 500,000 שקל ל-25 שנה במסלול של ריבית משתנה צמודת מדד, שכל 3 שנים יש לי שינוי בריבית, עוד 320,000 שקלים במסלול שנקרא פריים ל-25 שנה, ועוד 445,000 שקלים לתקופה של 30 שנה, במסלול שהוא צמוד מדד שההלוואה היא משתנה כל 5 שנים. נשאלת השאלה האם התמהיל הזה הוא רווחי? אז כמו שציינו ובחנו בשני הקריטריונים הראשונים, אחד, יש לנו הלוואות שהן צמודות מדד לתקופות ארוכות, ל-25 שנה ו-30 שנה, ולכן תמהיל ההלוואה הזה הוא לא רווחי. דבר נוסף, יש לי פה הלוואות שהן צמודות מדד והן משתנות כל 3 שנים וכל 5 שנים. למה הלוואות שהן משתנות כל 3 שנים ו5 שנים הן לא טובות היום? זה שכתוב פה, נסתכל בחלק העליון של ההלוואה, בתת ההלוואה מספר 1, יש ריבית של 1.97%. אבל הריבית הזאת היא נכונה להיום. ספציפית במשכנתה הזאת, בעוד 20 חודשים, יש שינוי, אני מדבר על המסלול האחרון, בעוד 20 חודשים הריבית תשתנה. מכיוון שאנחנו נמצאים היום בסביבת ריביות מאוד נמוכה, אז אני מעדיף לקבע את הריבית ולעבור ממסלול שהוא משתנה למסלול שהוא קבוע, ואז אני אגרום לזה שאני אקבע את הריבית שלי לאורך כל תקופת ההלוואה, בשונה מכאן שהיום הריבית היא 2.98%, ובעוד 20 חודשים הריבית פה יכולה לעמוד גם על 5%, ואני זוכר בהלוואות המשכנתה ריביות של 7% ו8%. אז זה שכתוב פה היום ריבית של 1.97% זה היום כי אנחנו נמצאים בסביבת ריביות מאוד נמוכה, והריבית כאן יכולה להגיע ל7% וגם 8%. אני עובר לעמוד השני בחלק התחתון. במשך 40 חודשים הבנק קיבל כל חודש 5,754 שקלים, ומה קרה לחוב לבנק? החוב לבנק גדל מ-1,265,000 שקלים ל-1,290,000 שקלים. זאת אומרת, למרות שהבנק קיבל 230,000 שקל, זה עמוד שלישי בדפי עבודה בחלק העליון, למרות שהבנק קיבל 230,000 שקלים, החוב לבנק גדל ב-25,000 שקלים. מהם הסיבות לכך שתמהיל ההלוואה הוא לא רווחי? כמו שציינתי מקודם, יש לנו הלוואות שהן צמודות מדד לתקופות ארוכות, 25 שנה ו-30 שנה. כמו שציינתי בהתחלה, אם אני לוקח הלוואות שהן צמודות מדד לתקופות ארוכות, אני הולך לשלם הרבה מאוד כסף לחינם. זה אומר שאני אשלם כל חודש לבנק כסף, והחוב לבנק רק ילך ויגדל. וסיבה שנייה, זה בהלוואות האלה יש מסלולים שהם בריבית משתנה צמודת מדד. נעבור לדוגמה נוספת, לתמהיל נוסף, 200,000 שקלים במסלול פריים ל-15 שנה, 100,000 שקלים במסלול ריבית משתנה צמודת מדד כל שנתיים ל-12 שנים, ועוד 100,000 שקלים במסלול של ריבית גבוהה צמודת מדד ל-10 שנים. האם התמהיל הוא רווחי? במשך 30 חודשים הבנק קיבל כל חודש 3,215 שקלים, ומה קרה לחוב לבנק? החוב לבנק, שימו לב, קטן מ-400,000 שקלים, שזה הסכום שנלקח כאן. אחרי ששילמו לבנק במשך 30 חודשים, החוב קטן מ-400,000 שקל ל-343,000 שקלים. למה התמהיל הזה הוא רווחי? כי בכל מסלולי המשכנתה, החוב לבנק הולך וקטן מהחודש הראשון. שימו לב, יש פה מסלולים, מסלול שנקרא פריים, שבו החוב לבנק קטן מהתשלומים הראשונים, ובנוסף יש כאן מסלולים שהם צמודים למדד לתקופות קצרות. תרשמו לכם, כלל מאוד חשוב, אם אני לוקח הלוואות שהן צמודות מדד לתקופות קצרות, החוב שלי לבנק הולך וקטן מהתשלומים הראשונים. האם אני יכול להפוך את אותה הלוואה שהיא תכלס משכנתה רווחית, כי החוב שלי קטן מהחודשים הראשונים? האם אני יכול לשפר את ההלוואה ולהפוך אותה לרווחית יותר? אז התשובה היא כן כמובן. ניתן
לשנות את ההלוואה שהיא בריבית משתנה צמודת מדד לריבית קבועה צמודת מדד. זאת אומרת, כמו שציינתי מקודם, כשאני רוצה להפוך את המשכנתה שלי למשכנתה טובה יותר במצב שוק של היום, נכון למאי 2013, אני מעדיף לקחת את המסלול שם שהוא במשתנה כל שנתיים, ל-12 שנים, לקחת את המשכנתה הזאת לתקופה, אותה תקופה, אבל להפוך את המשכנתה ממסלול של ריבית משתנה כל שנתיים, למסלול שהוא בריבית קבועה צמודת מדד. זאת אומרת שאני מקבע את הריבית לאורך כל תקופת ההלוואה, כי כשאני לוקח משכנתה שהריבית שם משתנה כל שנתיים, אז נכון, בשנתיים הראשונות תהיה לי ריבית נמוכה, של 1.17 כמו בדוגמה פה. בעוד שנתיים, שכבר היום אנחנו במגמת עליות בריבית, שמי שלא ישנה את המשכנתה שלו בחצי שנה הקרובה, הוא הולך להפסיד בריביות גבוהות יותר, כי אנחנו כבר במגמה של עליית ריביות. אני לא מדבר על ריבית הפריים, אני מדבר על ההלוואות הצמודות, וכשהריביות עולות, בסופו של דבר אנחנו נשלם לבנק הרבה יותר כסף, כי כשהריבית עולה זה מתבטא בהחזר החודשי, ובכמה כסף הבנק יקבל ממני על ריביות וגם על הצמדות. ולכן במצב שוק של היום, באותו תמהיל שהצגתי מקודם, למרות שהוא תמהיל טוב, כדאי לי להפוך את המשכנתה ממסלול שהוא משתנה כל שנתיים למסלול שהוא קבוע. דרך אגב, רוב הבנקים היום ימליצו לכם לקחת את המסלולים שהם משתנים, זאת אומרת משתנה כל 5, כי זה מסלול שהבנק יוצא מנקודת הנחה שאתם בעוד 5 שנים לא באמת תבדקו את המשכנתה שלכם, שזה בעיה בפני עצמה, ומכיוון שלא תבדקו את המשכנתה שלכם, החוב לבנק ילך ויגדל, כיוון שההלוואות בדרך כלל ניתנות לתקופות ארוכות, ומכיוון שאתם לא באמת תבדקו את המשכנתה בעוד 5 שנים, אז הריבית תעלה. כשאנחנו במצב שוק של היום שסביבת הריביות היא מאוד נמוכה, יש סבירות מאוד גבוהה שהריביות יעלו בעוד 5 שנים מהיום, ואז הבנק יקבל הרבה יותר כסף. עכשיו אני עובר על החלק השלישי, עמוד 3 בחלק התחתון, מיתוסים של עולם המשכנתאות. רוב האנשים שאני נתקל בהם שלוקחים משכנתה, ולפני שמכירים אותנו וגם עם אלה שמכירים אותנו, לפני שהם לוקחים משכנתה הם ניגשים לבנק ומתחילים לעשות מכרז ריביות. יש בנק אחד שנותן להם ריבית של 2.4 ויש בנק שנותן להם ריבית של 2.5, ואז הם מתחילים לעשות מכרז ריביות בין הבנקים וכולם חושבים שריבית זה הדבר החשוב ביותר בהלוואת משכנתה. כל הזמן אני נתקל בהרבה מאוד לקוחות שכל הזמן מספרים לי קיבלתי את הריבית הטובה ביותר, ומכיוון שקיבלתי את הריבית הטובה ביותר אז יש לי את המשכנתה הטובה ביותר, כי כל מי שלוקח משכנתה במדינת ישראל מדבר על ריביות, וכולם חושבים שריבית היא הדבר החשוב ביותר בהלוואת משכנתה. אני לא אבקש מכם להרים את היד, אבל אני יכול להגיד לכם שעל כל 10 לקוחות, 9 לקוחות אומרים לי שהם הלכו לבנק והתמקחו על ריביות, והם גם גאים שהם קיבלו את הריבית הזולה ביותר. הרבה אנשים אומרים לי, אני מכיר מישהו בבנק, והוא בטוח השיג לי את הריביות הזולות ביותר, ולכל אותם אנשים אני אומר, גם אם קיבלתם ריבית זולה, עדיין הבנק מרוויח הרבה מאוד כסף על חשבונכם. אני בטוח שזה מעניין אתכם, ואני רוצה להראות לכם את אותו לוח סילוקין. 500,000 שקל ל-360 חודשים שהם 30 שנה, בריבית של 0%, וההלוואה היא צמודה למדד. שימו לב, בחודש הראשון שילמתם לבנק 1,393 שקלים, תשלום ריבית 0, אין ריבית. שילמתם לבנק 1,393 שקלים, והחוב לבנק גדל מ500,000 שקל, גדל ב106 שקלים. ואני מדגיש, ההלוואה הזאת היא ללא ריבית. חודש שני שילמתם לבנק 1,397 שקלים, ללא ריבית. מה קרה לחוב לבנק? החוב לבנק גדל ל210,000 שקלים. זאת אומרת, אם תבואו לבנק אחרי חודשיים, למרות ששילמתם לבנק עבר קרוב ל2,800 שקל, יהיה לכם להחזיר לבנק עוד 210 שקלים. נשמע קצת הזוי, אבל כמו שסיפרתי בהתחלה, אחד הקריטריונים לזה שהמשכנתה שלי היא לא טובה, וגם עם 0% ריבית, אני בטוח שיש פה אנשים שזה מדהים אותם הנתון הזה, למרות שההלוואה היא ללא ריבית בכלל, החוב לבנק כל הזמן הולך וגדל, וכל זה בגלל שההלוואה היא צמודה למדד לתקופה של 30 שנה.
מה קורה לקרן ההלוואה למרות שכביכול הבנק מפסיד? קרן ההלוואה כל חודש הולכת וגדלה למרות שכביכול הבנק מפסיד כסף. שימו לב, בחודש השלישי הבנק קיבל כבר 1,401 שקלים, ומה קרה ליתרת הקרן? יתרת הקרן כל חודש ממשיכה לגדול למרות שההלוואה היא ללא ריבית. היא חוזר, ההלוואה היא ללא ריבית, ולמרות זאת החוב לבנק כל חודש הולך וגדל. מה קרה לחוב אחרי 3 שנים? במשך 3 שנים הבנק קיבל 53,000 שקלים, ומה קרה לחוב לבנק? החוב לבנק גדל מ500,000 שקל, החוב גדל ב-1,240 שקלים. למרות שהוצאתם מכיסכם במשך 3 שנים יותר מ-53,000 שקלים, החוב לבנק גדל ב-1,240 שקלים, וכל זה בהלוואה שהיא ללא ריבית. אני חוזר, הלוואה עם 0% ריבית, אבל כמו שהצגתי בהתחלה, חיסרון בהלוואה הזאת שהיא צמודה למדד לתקופה ארוכה, תקופה של 30 שנה. אז כן, הפרחתי את המיתוס הגדול ביותר של עולם המשכנתאות. כל פעם זה מצחיק אותי מחדש שכל פעם שבנק ישראל מוריד את הריבית, ישר מראיינים אנשים שכביכול מבינים בתחום המשכנתאות, ואז הם מספרים על השפעת הריבית על המשכנתה, או שמראיינים הרבה פעמים אנשים על תחום המשכנתאות וכל פעם מספרים על ריביות וכמה אפשר לקבל ריביות זולות יותר, וכל פעם אני מראה את אותה דוגמה. גם אם לקחנו הלוואה בלי ריבית, הלוואה עם 0% ריבית, אבל שהיא צמודה למדד, לא כמו שצריך, לא כמו המסלולים שגורמים לחוב לקטון מהתשלומים הראשונים, החוב לבנק כל חודש הולך וגדל. ולכן הדבר הכי פחות חשוב בהלוואת משכנתה זאת הריבית, והדבר החשוב ביותר בהלוואת משכנתה זה תמהיל ההלוואה. לפני שאני אסביר מה זה מחזור, אני רוצה לגעת בתמהיל ההלוואה. תמהיל ההלוואה זה כמו הדוגמאות שהצגתי מקודם. תמהיל ההלוואה זה אומר איך לקחתי את המשכנתה, לאיזה מסלולים, איך חילקתי אותם, לקחתי סכום, מסלולים, שנים, ובהתאם לזה הבנק נותן לי את הריבית. זה נקרא תמהיל משכנתה, והתמהיל נבנה בהתאם לצרכים של כל אחד ואחת מכם. זה דבר ונתון מאוד מאוד חשוב. יש לי 5 קריטריונים לבניית תמהיל משכנתה רווחי. אני לא מרחיב עליהם בהרצאה הנוכחית, אבל אתם יכולים לרשום לכם 5 הקריטריונים לבניית תמהיל משכנתה רווחי. 1 זה קנס. כשאני בונה תמהיל משכנתה רווחי אני רוצה להימנע מקנסות או למזער אותם. פרמטר שני זה תנודתיות. כשאני מדבר על תנודתיות, אני מדבר על תנודתיות בריבית. אני רוצה שהריבית שלי תהיה יחסית יציבה. פרמטר שלישי, יש לי 2 סוגי הצמדות, צמוד למדד וצמוד לשער חליפין, ואני רוצה הלוואה שהיא צמודה למדד ולא לשער חליפין, כי הלוואה שהיא צמודה לשער חליפין היא מאוד ספקולנטית. פרמטר רביעי זאת קרן ההלוואה, שזה החוב שלי לבנק, שאני רוצה שהוא יקטן מהתשלומים הראשונים. ופרמטר חמישי זה ההחזר החודשי, שמאוד חשוב לי שהוא יהיה יחסית יציב. זאת אומרת שאני משלם משכנתה, אני אתחיל ב3,000 שקל, ואחרי חודש אני לא אגיע ל3,500, אלא ההחזר החודשי שלי יהיה יחסית יציב לאורך כל תקופת המשכנתה, וזה מה שקורה בפועל בתמהילי המשכנתה שאנחנו מייצרים ל80 לקוחות כל חודש. עכשיו לגבי מחזור משכנתה. מה זה מחזור משכנתה? כל אותם אנשים שיש להם היום משכנתה, לדוגמה בבנק X, אז הם יכולים לעשות מחזור באותו בנק, באותו בנק X, או לעבור לבנק אחר. מחזור משכנתה זה אומר שיש לי היום משכנתה של 500,000 שקל, בתנאים מסוימים, אני רוצה היום לשנות את תנאי המשכנתה שלי. אני יכול לשנות את תנאי המשכנתה שלי, בין אם להקטין את ההחזר החודשי, להגדיל את ההחזר החודשי, אני רוצה להוסיף כסף על המשכנתה, אני רוצה לפרוע חלק מההלוואה. כל אחד מהפעולות הללו מדובר במחזור משכנתה, זה אומר שינוי התנאים של משכנתה קיימת. אני רוצה להציג לכם דוגמה של משכנתה שאני מגדיר אותה כמשכנתה ששינתה את חיי, כי כשהגעתי לתחום המשכנתאות, לפני שהתחלתי לתת ייעוצים, עברתי הכשרה אצל אחד האנשים שבזמנו היו בדרגות הבכירות בעולם המשכנתאות, והתחלתי לתת ייעוצים כמו שאותה דמות שאנחנו קוראים עליה בעיתון אחת לחודש לימדה אותי. עד שהגעתי למקרה הזה, ואני מגדיר אותה כמשכנתה ששינתה את חיי, זוג שלקח 522,000 שקלים,
לקחו 522,000 שקלים, הלוואה שהיא צמודה למדד ל-25 שנה. במשך 78 חודשים שילמו לבנק יותר מ-250,000 שקל, ומה קרה להחזר החודשי שלהם במהלך השנים? כמובן שהוא עלה. ומה קרה לחוב שלהם לבנק? החוב שלהם לבנק גדל מ-522,000 שקלים ל-581,000 שקל. אני חוזר, 522,000 שקלים. במשך 78 חודשים שילמו לבנק קצת יותר מ-250,000 שקל, והחוב שלהם גדל מ-522,000 שקלים ל-581,000 שקל. זאת לא טעות. רוב האנשים שנמצאים איתנו כאן על הקו, זה מה שקורה להם בפועל במשכנתאות שלהם, וכמו שציינתי מקודם, כשיש הלוואות שהן צמודות מדד לתקופות ארוכות, זה מה שקורה. אין פה הפתעות, זה בדיוק מה שקורה במשכנתאות של 98% במדינת ישראל, ושהגעתי למשכנתה הזאת, המצב היה נראה לי אבסורדי לחלוטין, כי באותה תקופה נתתי יוצא משכנתה כמו שאותה דמות בחירה לימדה אותי, וכמו שנותנים כל הבנקאים, כי אמרתי עם אותה דמות בחירה, שילמתי לה הרבה מאוד כסף שתלמד אותי את כל מה שהיא יודעת בעולם המשכנתאות, אז אותה דמות בחירה כנראה יודעת מה שהיא עושה. ושביצעתי מחזור לאותו זוג, זה היה נראה לי מוזר אותה סיטואציה, שאנשים משלמים משכנתה כל חודש והחוב שלהם לבנק רק הולך וגדל, ואז עצרתי את כל הפעילות בחברה שלי במשך 4 חודשים, כל מה שעשיתי זה לפתח את השיטה ליצירת משכנתה רווחית, כמו שהראיתי לכם, והוצאתי ספר על הנושא הזה לפני כ3 שנים. אותו זוג, למרות ששילמו לבנק כבר 250,000 שקלים, יש להם לשלם עוד קנס של 62,000 שקל. למרות שכבר שילמו לבנק 250,000 שקלים, יש להם עוד לשלם קנס של 62,000 שקלים. קצת הזוי, אבל הקנס הגבוה ביותר שנתקלתי של לקוח, זה קנס של 250,000 שקלים. אותו לקוח שילם לבנק 700,000 שקל, ולמרות זאת יהיה לו לשלם קנס של 250,000 שקלים. לגבי הקנס מילת הבהרה, הקנס הזה אתם לא מוצאים אותו היום פיזית מכיסכם, למרות שזאת אפשרות, פשוט הקנס מתווסף למשכנתה. ואז שבונים תמיל משכנתה מחדש, מוסיפים את הקנס למשכנתה הנוכחית. לאותו זוג, האם כדאי למחזר את המשכנתה? אז התשובה היא בוודאות כן. למרות שיש להם קנס של 62,000 שקלים, למרות זאת עדיין שווה להם למחזר את הלוואת המשכנתה שלהם, וזאת מסיבה אחת פשוטה. כמו שדיברנו בהתחלה, אם יש לי הלוואה שהיא צמודה למדד ל-25 שנה, אני 12 שנים משלם כל חודש כסף לחינם. זאת אומרת, אם אני אבוא לבנק אחרי 6 שנים, כמו בדוגמה הזאת, כמו שאנחנו רואים של הזוג הזה, יש להם להחזיר יותר מהסכום שהם לקחו. עכשיו האפשרות היא כזאת. במשך 6 שנים היום הם שילמו לבנק 250,000 שקלים, והחוב שלהם לבנק רק הלך וגדל. אפשרות ראשונה זה שהם לא ייגעו במשכנתה שלהם, והם ימשיכו לשלם לבנק עוד 6 שנים כסף, והחוב שלהם ישלמו לבנק עוד 250,000 שקלים, והחוב שלהם לבנק יישאר אותו דבר. זו אופציה אחת. אופציה שנייה זה פשוט לשלם את הקנס של ה-62,000 שקלים, ומה שעצרנו להם זה בנינו להם תמיל משכנתה רווחי מחדש, עם אותו החזר חודשי, ולמרות שהקנס נכנס לתוך המשכנתה, גרמנו לזה שהחוב שלהם קטן מהתשלומים הראשונים. אז למרות שהבנק הרבה פעמים יגידו לכם שלא כדאי לשנות את המשכנתה, אז האלטרנטיבה זה או לשלם את הקנס, אופציה אחת, ואז לשנות את המשכנתה למשכנתה רווחית. אופציה שנייה זה לא לגעת במשכנתה, כי אנחנו אומרים רגע אנחנו לא נשלם קנס, כי אני לא רוצה לשלם קנס, אבל מצד שני אם אותו זוג לא היה משלם את הקנס של ה-62,000 שקלים, החוב שלהם לבנק, הם היו משלמים כל חודש כסף לחינם במשך עוד 6 שנים, וזורקים לפח עוד 250,000 שקלים. אני אגלה לכם סוד, שזה קצת הגיוני, אבל יש אנשים שתמיד זה מפתיע אותם. הבנקים לא מעוניינים שתמחזרו את המשכנתה, כי בסופו של דבר אם החזרתם את המשכנתה שלכם, וכמובן אם החזרתם אותה כמו שצריך, הם ירוויחו פחות כסף. היה אצלנו לקוח היום, שבזכות חיסכון במשכנתה שלו, הוא יצר חיסכון של 332,000 שקלים עם אותו החזר חודשי. עשיתי חישוב, הבנקים מפסידים בזכות השיטה שלי 8 מיליון שקלים כל חודש,
ואף בנק לא כל כך אוהב להפסיד את הסכומים האלה, אבל בזכות שיטה שגורמת לחוב לקטון מהתשלומים הראשונים, הבנק בסופו של דבר הבנק הולך לקבל בתום תקופה הרבה פחות כסף, ולכן הבנקים לא כל כך מעוניינים שתמחזרו את הלוואת המשכנתא שלכם, וגם אם יש לכם קנס מאוד גבוה, הרבה פעמים הבנק יגיד לכם שלא כדאי לכם למחזר, למרות שכן כדאי, וחלק מהבנקים יגידו לכם שיש לכם הלוואת זכאות והיא הלוואה מעולה, ולכן לא כדאי לגעת בה, וכמו שראינו בדוגמה מקודם, אותו זוג שלקח הלוואה של 96,000 שקלים בהלוואת זכאות ל-28 שנה, למרות שכל חודש הם שילמו לבנק כסף במשך 4.5 שנים, החוב שלהם לבנק גדל מ-96,000 שקלים ל-99,000 שקלים, והרבה פעמים גם יגידו לכם, יש לכם ריביות מאוד מאוד נמוכות, ולכן לא כדאי לכם לשנות את המשכנתא שלכם, אבל ראינו מקודם דוגמה של לקוח שיש לו 0% ריבית, והחוב לבנק רק הולך וגדל, ולכן למרות שהבנק הרבה פעמים יגיד לכם שלא כדאי לכם למחזר את הלוואת המשכנתא שלכם, עדיין שווה למחזר אותה. אני רוצה, כמו שהבטחתי בהתחלה, ואנחנו ממש לקראת סיומו של הוובינר, אני רוצה להציג לכם דוגמה למשכנתא אישית שלי. זה דוגמה לאחת המשכנתאות מאחד הנכסים שברשותי, לקחתי 202,000 שקלים ל9 שנים בריבית גבוהה ושהיא צמודה למדד בריבית של 2.95%. במשך ההלוואה נלקחה ב-17/8/2011 ותשלום הראשון היה ב-15 לאוקטובר 2011. במשך 3 חודשים שילמתי לבנק 6,450 שקלים, והחוב שלי, שימו לב מה קרה, הלוואה שהיא צמודה למדד, ההלוואה שלי קטנה מ-202,000 שקלים ל-198,639 שקלים. זאת אומרת, החוב שלי לבנק קטן מהתשלומים הראשונים, למרות שזאת הלוואה שהיא צמודה למדד. אחרי 3 חודשים, ב-21 לדצמבר פניתי לבנק למשכנתאות, כדי לשנות את הלוואת המשכנתא שלי. למרות שהלוואת המשכנתא שלי היא הלוואה מעולה, אנחנו רואים שהחוב קטן מהחודש הראשון, אחרי 3 חודשים הריביות ירדו. הריבית ירדה מ-2.95% לריבית של 2.35%. פניתי לבנק למשכנתאות כדי לבצע מחזור להלוואת המשכנתא שלי. כמו שסיפרתי לכם מקודם, אחד מהקריטריונים שלי לבניית תמהיל משכנתא רווחי זה להימנע מקנסות, או אם יש לי קנסות שהם יהיו מאוד נמוכים. שימו לב, פניתי לבנק אחרי 3 חודשים וכמה יש לי קנס לשלם לבנק. סך הכל עמלת פירעון מוקדם עומדת על 0 שקלים. אין לי קנס, ולכן פניתי לבנק אחרי 3 חודשים, הקטנתי את הריבית מ-2.95 לריבית של 2.35%, ונשארתי עם כמעט אותו החזר חודשי וקיצרתי את המשכנתא ב9 חודשים. תחשבו על זה, אם אני משאיר אתכם עם אותו החזר חודשי, ואני מקצר לכם את המשכנתא ב9 חודשים. ביום אחד ובפעולה אחת פשוטה של מחזור המשכנתא שלי, יצרתי רווח של קצת יותר מ-19,000 שקלים. זה המשמעות של קיצור משכנתא ב9 חודשים. עכשיו אני אשמח לקחת שאלות, מי שיש לו מוזמן לשאול אותי בצ'אט למטה. אני אשמח לענות כאן על שאלות לפני שאנחנו מסיימים את הוובינר. אוקיי, שואלים אותי לגבי המשכנתא האישית שלי, איך זה יכול להיות שאין לי לשלם קנס? רגע. אוקיי. הסיבה שלא שילמתי קנס, בהלוואות הצמודות, אם אני לקחתי את ההלוואה בריבית של 2.95% ובאתי לפרוע את ההלוואה אחרי 3 חודשים, והריבית הממוצעת למשכנתאות עמדה על 3.18, זאת הסיבה שלא שילמתי קנס. זאת אומרת, כשאני לקחתי את ההלוואה, הריבית עמדה על 2.95, והריבית עכשיו עומדת על 3.18, הריבית הממוצעת, אז אני לא אשלם קנס. אבל אם הייתי לוקח את ההלוואה בריבית של 2.95%, והייתי בא לפרוע את ההלוואה, והריבית הממוצעת הייתה עומדת על 2.8%, הייתי משלם קנס, אבל קנס מאוד נמוך. זה מוביל אותי גם כן לסיבה שדיברתי מקודם, לקריטריון השני לכך שתמהיל משכנתא לא רווחי, אם במצב שוק של היום יש לי הלוואות שהן משתנות, שהן צמודות מדד ומשתנות כל שנתיים, כל שנה, כל 5 וכדומה.
אחת הסיבות שאני מעדיף היום לקבע את הריבית, כי אנחנו נמצאים בסביבת ריביות מאוד נמוכה, וכך שאם אני אבוא למחזר את המשכנתה שלי בעוד 2-3, הסיכוי שהריבית שלי תהיה יותר נמוכה מהריבית היום, הסיכוי שלי שהריבית שלי בעוד נניח 3 שנים תהיה נמוכה יותר מהריבית שלי היום, היא מאוד מאוד נמוכה. ולכן הסבירות הגבוהה ביותר שהריבית שלי תהיה יותר גבוהה מהריבית שלי היום, כי אנחנו נמצאים במגמת עליית ריבית, ולכן הסיכוי שאני אשלם קנס בהלוואה הזאת הוא מאוד מאוד נמוך. אוקיי, שואלים אותי שאלה, האם ניתן להגיע לתמהיל רווחי גם ל-30 שנה? אז תמיר, התשובה היא כן, אבל שוב, כשאני בונה תמהיל משכנתה רווחי, אני בוחן מספר פרמטרים ברמת הלקוח. זה תלוי מה ההחזר החודשי שאתה יכול לעמוד בו, מה סכום ההלוואה שאתה לוקח, בין כמה אתה. למה מאוד חשוב לי הקריטריון בין כמה אתה? תלוי לי מבחינת ביטוח חיים. זאת אומרת, אם היום אתה יכול לשלם נניח 3,000 שקל, החזר חודשי, ובן אדם נגיד זוג בני 30 יש להם ביטוח חיים של 200 שקל, לעומת זאת זוג בני 65 יש להם ביטוח חיים של 1,200 שקל. זאת אומרת, יש לי פה פער של 900 שקלים שאפשר לקחת לטובת המשכנתה. אז מאוד חשוב לי להבין מבחינת גיל, חשוב לי להבין גובה המשכנתה, חשוב לי לדעת מה ההחזר החודשי שאתם יכולים לעמוד בו. סוג העסקה מאוד חשוב לי, האם זה משקיע או בן אדם שקונה דירה למגורים. אם זה אדם שקונה דירה למגורים, חשוב להבין אם יש לו ילדים או אין לו ילדים. זאת אומרת, אם היום זה זוג צעיר ללא ילדים שקונה דירת 3 חדרים, אז אני צריך לקחת בחשבון שב4, 5, 6 שנים הקרובות יש סבירות מאוד גבוהה שהם יעברו מדירת 3 חדרים לדירת 4 חדרים. ולכן חשוב לבנות תמהיל שלא יהיה בו כנסות ודאים. מאוד קריטי לי לדעת האם יש כסף עתידי שיתקבל, כי אם יש כסף עתידי שיתקבל, אני יכול לייצר תמהיל משכנתה, כך שבסופו של דבר אני אגרום לזה שאתם תשלמו לבנק הרבה פחות כסף כבר מהתשלומים הראשונים. זאת אומרת שאנחנו בונים תמהיל, יש פה שאלון ניטור צרכים של קרוב ל5 דקות בשביל להבין את סוג העסקה ומול מי אנחנו עומדים, מה הקריטריונים שאתה צריך. עוד שאלות אני אשמח לענות. אוקיי. אורי או אורי, מקווה שאני הוגה את שמך נכון. תודה, אורי שואל, או אורי, שאני ממליץ על הלוואות שהן צמודות מדד ולא הלוואות שהן צמודות לשער חליפין, ויש לו הכנסות מחול, אז האם כדאי עדיין לקחת הלוואות שהן צמודות למדד? נגיד כזה דבר. לא יודע מי הגה, אבל הרבה פעמים כתוב באינטרנט, והרבה דברים דרך אגב כתובים באינטרנט שהם לא נכונים, מישהו החליט וכתב את זה באינטרנט, שאם אני מרוויח בדולרים, אז כדאי לי לקחת הלוואה דולרית. זה ממש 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 לא נכון, מכמה סיבות. סיבה ראשונה, למרות שההלוואה נקראת הלוואה דולרית, נניח יש לך הלוואה של 100,000 דולר, ההלוואה היא דולרית, בפועל ההלוואה היא בשקלים, אז זה דבר אחד. דבר שני, אם יש לי שינוי עכשיו בהצמדה, אני לא כל כך מראה פה איך עובד לוח הסילוקין, אבל יש לי סרטון ביוטיוב שאני ממש מסביר איך עובד לוח סילוקין ואיך הוא כל חודש נפתח מחדש. זאת אומרת, אם אתה מכניס 2,000 דולר ושער חליפין נניח עלה ב3%, אז השינוי שיהיה לך נגיד על 50,000 דולר, הוא יהיה שינוי הרבה יותר גבוה מאשר על 2,000 דולר. זו סיבה שנייה למה לא כדאי לקחת הלוואות שהן על בסיס שער חליפין. סיבה שלישית ועיקרית, הלוואות שהן על בסיס שער חליפין, הן מאוד ספקולנטיות בגלל התנודתיות החודשית שיש בשער החליפין. רק לדוגמה, יום 60, אני לא טועה זה היה, הדולר עלה ב2%, ברמת הלוח הסילוקין זה שינוי מהותי על החוב שלי לבנק. זאת אומרת, אם אני עושה השוואה בין מדד לאורך ציר, משנת 86 ועד היום, ושער הדולר משנת 86 עד היום, אז השינויים החודשיים בדולר הם מאוד מאוד קיצוניים לעומת השינויים החודשיים במדד. וכשאני לוקח משכנתה, אני מעדיף לקחת מסלול שהוא מאוד לא ספקולנטי לעומת הלוואות המטח. אוקיי, אני רואה רגע עוד שאלות.
אם הריבית, אוקיי, יואב שואל לגבי המשכנתה שלי, אם הריבית הייתה 3.18, איך קיבלת ריבית של 2.35%? אוקיי, אז אני אענה על השאלה הזאת רגע. אני קיבלתי ריבית בהתחלה של 2.95%, ואחרי 3 חודשים הריבית ירדה ל-2.35%. זה הריבית שהבנק מכר בהלוואות ל8 שנים. כשאני מסתכל על הריבית הממוצעת, 3.18, אז הממוצע לוקח את כל המשכנתאות שניתנו באותה תקופה, גם הלוואות ל30 שנה, שאז הריביות הן גבוהות יותר, גם בהלוואות שניתנו ל25 שנה, שהריביות גבוהות יותר, לעומת הלוואות שאני לקחתי לתקופה קצרה של 9 שנים. אז זאת הסיבה שאם הייתי עכשיו מחליף את המשכנתה ולא לוקח אותה ל8 שנים בריבית 2.35, אלא לוקח את המשכנתה לנניח 25 שנה, אז הריבית שהייתי מקבל באותה תקופה הייתה עומדת על ריבית הרבה יותר גבוהה, על באזור ריבית של 3.4. הממוצע לוקח את כל הריביות שניתנות, ומכיוון שאני לקחתי הלוואה צמודה לתקופה קצרה, אז הריבית שלי הרבה יותר נמוכה מהריבית הממוצעת. אוקיי, בוא נראה שאלות נוספות. תמיר אומר, יש מגבלות בנק ישראל לחלק הלא צמוד. לא כל כך ברור לי לאיזה קטע במה שדיברנו עכשיו אתה מתכוון, נשמח שתכתוב לי ואז אני אבין קצת יותר. יש מגבלות של בנק ישראל על משכנתאות חדשות ממאי 2011, שמאפשר לקחת עד שליש מההלוואה, מסך ההלוואה שלי. לדוגמה, יש לי משכנתה, אני צריך לקחת משכנתה של 600,000 שקלים, אני יכול לקחת עד 200,000 שקלים, שזה שליש מההלוואה, בהלוואות שהן משתנות עד 5 שנים. לדוגמה, הלוואה שהיא ריבית משתנה צמודת מדד כל שנה או כל שנתיים, או הלוואת פריים שהריבית שם יכולה להשתנות כל חודש, או הלוואת מטח שהריבית יכולה להשתנות כל 3 חודשים או 6 חודשים. אז לא כל כך ברור לי, תמיר, לגבי איזה חלק דיברת, אבל אני אשמח לענות על זה. שאלה שנייה, בהשקעות בארצות הברית יש עדיין הלוואות ארוכות גבוהות ולא צמודות בריביות נמוכות, האם אלו יהפכו רווחיות לאורך זמן בשל שחיקת האינפלציה את המשכנתה, ובשל כך המלצתך תהיה הפוכה? אם אני מבין נכון, אנחנו מדברים על משכנתאות שניתנות בארצות הברית, והמימון בארצות הברית הוא שונה לחלוטין מהמימון בארץ. מה שאני דיברתי בהרצאה הנוכחית זה נטו אך ורק על המימון במדינת ישראל, המימון בארצות הברית הוא שונה לחלוטין. אני מדבר נטו על המימון בארץ. אם מישהו מגייס כסף על נכס קיים בשביל לקנות דירה בארצות הברית, אז צריך להבין מה העסקה. אם הוא לוקח את העסקה ומתכנן לקנות ולמכור אחרי תקופה מסוימת, אז מימון הוא קצת שונה מאשר אם הוא מתכנן להחזיק את הדירה לאורך תקופה ארוכה יותר. זה לא כל כך, אם אני מבין, מדברים על מימון בארצות הברית. יואב שואל, מה עושים אם כן צריך לקחת הלוואה ארוכה כי אין מספיק כסף? אז שוב, יש קריטריונים מבחינת, אני לא כל כך ברור לי מה הסכום לעומת החזר חודשי ועוד קריטריונים שהעליתי בפניך יואב מקודם. לא, יש פה עוד פרמטרים מעבר להחזר החודשי ולסכום ההלוואה שאתה רוצה לקחת, כסף עתידי שתקבל, מהות העסקה, בשביל לדעת איזה תמיל אפשר לבנות לך. כי רוב האנשים תמיד ילכו לבנק, יגידו אני רוצה לקחת הלוואה ל30 שנה, כי הם חושבים שזה משכנתה שיגרום להם לשלם לבנק פחות כסף, ברמת ההחזר החודשי גם היום וגם בעתיד. בפועל אפשר לבנות תמיל שתעמוד באותו החזר חודשי ועדיין החוב שלך יקטן מההתחלה. אמיר שואל, אם לקחתי ריבית פריים ל30 שנה, האם שווה לי היום לעבור לריבית גבוהה? אמיר, התשובה היא, לגבי הלוואת פריים אני אחלק את זה. אם כל המשכנתה שלך בפריים או חלק מההלוואה בפריים. לגבי הלוואות פריים, חשוב להבין נקודה מהותית. יש בהלוואות פריים בעייתיות מבחינת החזר חודשי. מה זה אומר? אם לקחת הלוואת פריים ל30 שנה, על כל שינוי של אחוז בריבית הפריים, אם הפריים יעלה עכשיו באחוז, ההחזר החודשי שלך יגדל ב-12.3%. זה אומר שאם היום אתה מרוויח, ההחזר החודשי שלך עומד נניח על 1,000 שקלים, והפריים יעלה עכשיו באחוז, אז ההחזר החודשי שלך יגדל
ב-123 שקלים. עכשיו אתה צריך לקחת בחשבון מה יקרה אם הפריים יעלה ב3%. אם גידול של 37% לערך בהחזר החודשי שלך לא משפיע עליך, אז תישאר בהלוואת הפריים, בהנחה כמובן שההלוואה היא 100% בפריים. טוב, אני אענה כאן עוד שאלה, כי אנחנו פה ממש לקראת סיום. ישי שואל, כשאמרת לקחת צמוד ארוך, לא לתקופות קצרות, איזה תקופות שינוי אפשר לקבל? לא כל כך ברורה לי השאלה, ישי. אני מקווה שאני עונה תשובה לגבי השאלה, כי השאלה לא כל כך ברורה לי, אבל לגבי הלוואות צמודות מדד, אני אחזור על כמה כללי אצבע שדיברתי בהתחלה. אם לקחתי הלוואות צמודות מדד ל-30 שנה, 18 שנים אני הולך לשלם כסף לחינם. אם לקחתי הלוואה ל-25 שנה, 12 שנים אני הולך לשלם כסף לחינם. אם לקחתי הלוואה ל-20 שנה, 8 שנים אני הולך לשלם כסף לחינם. לעומת זאת, אם אני אקח הלוואות צמודות לתקופות קצרות, נניח 14 שנה פחות או 13 שנים פחות, אני אנגוס בקרן מהתשלומים הראשונים. אוקיי, תודה רבה לכולכם על ההאזנה, שיהיה לכם סוף שבוע נעים. אני אשמח אם יש לכם שאלות, הערות או תגובות, לשלוח אלינו במייל חוזר, למייל ששלחתי לכם עם דפי העבודה, ואשמח לענות לכולכם על כל השאלות. שיהיה לכולנו סוף שבוע נעים ושקט.